מסכים דף כ"ב, מתחילים בעזרת השם, חמש שורות מלמעלה, במילים "מטיב רבי יצחק נפחא". טבע האדם, שהוא שואף לעלות ממדרגה למדרגה, רוצה מאוד להצליח. כמה אפשר להצליח? להיות האדם החשוב ביותר עלי אדמות, אבל להיות מלאך? אדם לא שואף להיות כמו מלאך. אבל האמת שאדם יכול לזכות להיות יותר ממלאך. בספר יואל, אחד מהנביאים בתרי עשר, הוא כותב, והשם נתן קולו לפני חילו. הקדוש ברוך הוא נתן את קולו לפני החיל של המלאכים, כמו שכתוב, שירדו עם הקדוש ברוך הוא בקבלת התורה עשרים אלף רכבים של מלאכים. ולפני כן כתוב שהיה קולות וברקים, הקדוש ברוך הוא נתן קולו לפני חילו. הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה מלאכים, כי רב מאוד מחנהו. אבל אומר הפסוק, יש אחד גדול יותר מהמלאכים האלה, כי עצום עושה דברו. מי הוא עושה דברו? במדרש תנחומא. פרשת וישלח אות ב', אמר רב הונא בשם רבי חייא, אלו ישראל שהם עושה דברו, מלשון נעשה, שהקדימו לומר נעשה לפני שהם אמרו נשמע, בזמן שקיבלו את התורה. והמדרש שם מסיים ואומר ללמדך שגדולים צדיקים יותר, יותר ממלאכי השרת. מה זאת אומרת גדולים? זה לא משהו מופשט, זה משהו אמיתי. אחד מההוכחות לזה, מביא המדרש, יעקב אבינו. בא להילחם נגדו מלאך. מה זה מלאך? המדרש קורא לו שר הגדול, שרו של עשיו. יעקב נטל לשר הגדול וריפשו, הכניע אותו. איך? כי עצום עושה דברו, אלו הצדיקים. אדם שהוא צדיק, יש לו כוח בפועל, כוח פיזי, רוחני אמנם, יותר מאשר מלאכי השרת. וירא כי אינו יכול, לא. أو, אותו שר הגדול ראה שהוא לא יכול כל כך להתגבר על יעקב אבינו. ווא, הוא לא רגיל לזה. מלאך שבא בשליחות להתעסק עם בן אדם, ברגע מסיים איתו את העניין. אבל כאן הוא מתעסק עם עצום, עושה דברו, אלו הצדיקים, עם יעקב אבינו. וירא כי אינו יכול לו, לא מצליח להתגבר על יעקב אבינו. מה עשה? ויגע בכף ירחו, מין עצם שיש בה רגל. ואז יעקב אבינו נהיה צולע עד שהשמש זרחה, ויעקב אבינו גם כן, כמו שאומרים, יצא מזה גם. אבל לנו נשארה מצווה בעקבות אותו מאבק. אולי כדי להזכיר לנו את הכוח של הצדיקים, שאנחנו כולנו יכולים להגיע למדרגה הזאת על ידי שנהיה עושה דברו, פשוט מאוד, נעשה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, יהיה לנו כוח יותר מהמלאכים. בשביל זה יש מצווה על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשם. כי נגע בכף ירך יעקב, אותו מלאך, בגיד הנשם. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשם. מה זה לא יאכלו? לפי דעתו של רבי אבהו, כמו שלמדנו בדף הקודם, בתחילת המסע, שאמרנו שאנחנו יוצאים למסע בכמה וכמה מצוות, על מצוות מסוימות, אם הן מותרות בהנאה ורק אסורות באכילה, או שהן גם אסורות באכילה וגם אסורות בהנאה. כשכתוב לא יאכלו, לפי דעתו של רבי אבהו, זה אומר שגם אסור ליהנות. לפי דעתו של חזקיה, כשכתוב לא יאכלו, מותר ליהנות, רק אסור לאכול. כשרוצים לומר שאסור ליהנות, כתוב לא יאכל אבל פה הפסוק אומר, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. שיש גיד מיוחד בבהמה, אלה השוחטים ובעלי הכשרות, ובכלל, כל מי שלומד מסכת חולין יכול לזהות במפורש איזה גיד מדובר. אסור לאכול את הגיד הזה. ומהמצווה הזאת, מהאיסור של אכילת גיד הנשה, מביא רבי יצחק נפחא קושייה על רבי אבאו. אתה, רבי אבאו, אומר שכשכתוב לא יהיה החל, זה אומר שגם אסור ליהנות. מגיד, מ, אסור ליהנות מאות, מאותו דבר שכתוב עליו לא יאכל, אז גיד הנשה כתוב לא יאכל, לא יאכלו יאחל, לא בני ישראל את גיד הנשה. אז שואל אם כן, מטיב רבי יצחק נפחא, והרי גיד הנשה דרחמנא אמר על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. זאת אומרת, לפי דעתך, אמור להיות גם כן אסור ליהנות מגיד הנשה. תראה דבר מעניין. ותנן, שולח אדם רגל של בהמה, שיש בפנים גם גיד, ירח לנוכרי וגיד הנשה בתוכו. קודם כל אנחנו רואים שמותר לישראל ליהנות מגיד הנשה. אתה נותן את זה לנוכרי, הנוכרי ייהנה, ועוד יכיר לך טובה, יכול להיות שאפילו מותר לך למכור את זה לנוכרי, אתה תרוויח כסף מגיד הנשה, אתה רואה שזה מותר בהנאה. בנוסף לומדים דבר עוד דבר, שלא חוששים שמא הנוכרי ילך אחרי זה וימכור את הירך לישראל, וישראל יהיה סבור שאולי יוציאו מזה את גיד הנשה, והוא יבוא להיכשל. אבל לא חוששים לזה. למה? מפני שמקומו של הגיד ניכר, אם הוציאו את הגיד או לא הוציאו את הגיד, אתה יכול לראות. אבל, ליהנות מגיד הנשה, כתוב כמפורש שמותר. אתה הרי אומר שכשכתוב לא יאכלו, זה גם אומר לא ייהנו, רבי אבאו. אז קשה על דעתו. עונה הגמרא, כסבר רבי אבאו, בדרך כלל נכון, כשכתוב, איך כתוב כאן, לא יאכלו, היה אמור להיות שזה גם יהיה אסור בהנאה. אתה יודע למה זה מותר בהנאה, גידע נשה? כי כשהותרה נבלה בהנאה, כמו שלמדנו בדף הקודם, הפסוק אומר שלא תאכלו כל נבלה, אבל לגר אשר בשעריך תתננו ואכלה, מותר לך לתת לגר ששומר שבע מצעות בני נוח, מותר לך לתת מתנה את הנבלה. או מכור לנוכרי, מותר ליהנות מנבלה. אז כשהותרה נבלה והנאה, לא צריך לפני כן לנקר את החלב, לנקר את הגיד הנשה וככה לתת את הבשר לנוכרי, אלא היא וחלבה וגידה, כל אלה הותרה. אז מכיוון שהגיד הנשה הותר מכלל נבלה, כשיש גיד הנשה בתוך בשר של נבלה, מותר ליהנות מהגיד הנשה אז, אז אם כן, ما, אתה רואה מפה שיש מקרה שגיד הנשה מותר בהנאה. אז מתוך שאנחנו רואים שהאיסור שגיד, שהתורה התירה את גיד הנשה, מתי שהתורה אומרת שמותר אה, לשלוח נבלה לנוכרי ולא צריך להוציא את הגיד הנשה, סימן שמותר ליהנות מהגיד הנשה. אז, אז מכאן אנחנו למדים שכשהתורה אומרת לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, כאן היא מתכוונת גם כאן היא מתכוונת רק שלא יאכלו, אבל מותר ליהנות. למה? מזה שאתה רואה שהיא התירה לשלוח נבלה לנוכרי וליהנות מהנבלה, כולל הגיד הנשה. זה אומר שגיד הנשה הוא לא באיסור הנ"ל, למרות שאצלו כתוב לא יאכלו. שואלת הגמרא, הניחא, זה באמת מתיישב לפי דעתו, למען דאמר, יש בגידין בנותן טעם. זאת אומרת, גיד הנשה יש לו שם של אוכל. זה נחשב שיש לו טעם. ולכן זה נחשב, הגיד הנשה נחשב גם כן חלק מהנבלה. וכשהתורה התירה ליהנות מהנבלה, היא התירה גם ליהנות מגיד הנשה. אז זה מובן באמת, שמתוך שהתורה, אתה רואה שהתירה בהנאה את הנבלה, אתה רואה שהיא גם התירה את גיד הנשה, זה אומר שגיד הנשה שכתוב לא יאכלו, זה הכוונה רק לא יאכלו ולא גם איסור הנאה. אבל אלאל מאן דאמר שגיד הנשה זה לא חלק מהנבלה בכלל, כי הרי אין בגידים בנותן טעם. אם מבשלים בשר עם גיד הנשה, הגיד הנשה לא נותן טעם בתבשיל, אלא זה נחשב כמו סתם עצים, אז זה לא חלק מהנבלה. אז נבלה התירו בהנאה, אבל גיד הנשה בשום מקום לא מצאנו שהתירו בהנאה, אז מה יקלה מימר? איפה אנחנו לומדים להתיר בהנאה גיד הנשה, שמותר למכור, מותר לתת ירך של בהמה עם גיד הנשה לנוכרי, איך מותר ליהנות מגיד הנשה? מתערצת הגמרא. אתה שואל, לפי הדעה שסוברת שגיד הנשה זה סתם חתיכת עץ? מן שמת ליה דאמר אין בגידים ונותן טעם. מי זה הדעה שסוברת שגיד הנשה זה כמו סתם חתיכת עץ ואין לו תורת אוכל? רבי שמעון. איפה מצאנו שזה דעתו של רבי שמעון? דתניא. האוכל מגיד הנשה של בהמה טמאה. חמור. בהמה טמאה. אז בעצם הוא עשה כאן שני דברים לא טובים. א', הוא אוכל בהמה טמאה, ב' הוא אוכל גיד נשה'. רבי יהודה מחייב שתיים, אחד על זה שהוא עבר על איסור אכילת בהמה טמאה, ושניים על זה שהוא עבר על איסור של אכילת גיד הנשה. כי גיד הנשה זה נחשב מאכל, יש טעם בגיד הנשה. רבי שמעון פותר, הוא אומר, קודם כל, בהמה טמאה, אתה לא חייב משום שאכלת בהמה טמאה. מה אכלת את הגיד הנשה? גיד זה לא, זה סתם חתיכת עץ. וגם איסור גיד הנשה, כי לפי דעתו, התורה אומרת, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. משמע שאת שאר הבשר אפשר כן לאכול. אבל בבהמת מאה אי אפשר לאכול כלום, אי אפשר לאכול בכלל את הבהמה, אז שם אין את איסור מיוחד על גיד הנשה. אז אם כן רואים שהדעה שלפי דעתם אנחנו אומרים שהגידים לא נחשבים אוכל, זה דעת רבי שמעון. רבי שמעון נחי נעמי. שגיד הנשה הוא אסר בהנאה. למה? באמת? כי דווקא, לפי הדעה שסוברת שגיד הנשה נחשב אוכל, והתורה הרי התירה לתת נבלה לנוכרי, מותר ליהנות מנבלה, אז מותר כבר גם ליהנות מגיד הנשה, סימן שגיד הנשה הוא לא נאסר בהנאה. אבל רבי שמעון באמת סובר שגיד הנשה לא נחשב אוכל, אז באמת לפי דעתו, גיד הנשה אסור בהנאה. דתניה, גיד הנשה מותר בהנאה דברי רבי יהודה, ורבי שמון באמת אוסר, כי כתוב לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, זה כולל גם איסור הנאה, ואין לנו סיבה להתיר, אחרי שאנחנו רואים שמותר ליהנות מגיד הנשה כשזה בנבלה, אז אם כן אנחנו נשארים עם האיסור, שזה נשאר, שזה נשאר, שזה נשאר גיד הנשה אסור בהנאה. קושייה נוספת על דעתו של רבי אהבה הוא שסובר שכשכתוב לא תאכל, לא תאכלו, זה איסור הנאה גם כן. והרי... איסור דם. התורה אומרת, דרחמנה אמר כל נפש מכם לא תאכל דם. אז לפי דעתו של רבי אבאו זה צריך לכלול גם איסור ענא. ותנען, ישנה כזאת. בבית המקדש היו מקריבים קורבנות. והיו זורקים את הדם של הקורבן על גבי המזבח. חלק מהקורבנות למשל, קורבנות חטאות פנימיות, את ה... מה שנשאר מהאדם היו שופכים על יסוד של המזבח, המדרגה התחתונה של המזבח, בצד מערב. שזה סמוך לעזרה, סמוך להיכל, אז כבר היו חוזרים מההיכל, כבר היו שופכים את זה שם. וחטאות הרגילות, החיצוניות, היו שופכים על יסוד הדרומי. אז אלו ואלו, בין אדם של החטאות הפנימיות, בין אדם של החטאות החיצוניות, אחרי שהם נשפכו על היסוד, הם היו נשפכים מהיסוד לרצפה של האזרה דרך נקבים מיוחדים, הם היו מתנקזים לעמה. זה היה מין תעלה כזאת שהיה באזרה, שמשם היה, היו מתנקזים כל הדם והמשקים שהיו באזרה, הם היו יוצאים לנחל קדרון, והדם... זה היה מזבל, זה יכול לזבל את השדות, אז הדם הזה נמכרים לגננים לזבל. מכיוון שההקדש היו מוכרים את הדם הזה, אז יש לדם של, הקוד... של בית המקדש, זה שייך להקדש, אז אסור ליהנות מזה בלי לשלם להקדש, לכן מועלים בו. הכוונה שמי שנהנה מהדם הזה, הוא מועל, הוא עובר על איסור מעילה, דיינו שצריך לשלם להקדש. אבל בכל אופן, רגע, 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 את הדם הזה הייתם מוכרים לגננים? דם הרי כתוב אצלו, לא תאכל דם. לפי רבי אבאו זה כולל איסור הנאה, איך אפשר לזבל עם זה את השדות? איך מותר ליהנות מזה? לפי דעתו של רבי אבאו, כשכתוב לא תאכל זה כולל איסור הנאה. עונה הגמרא, אתה יודע למה דם, למרות שכתוב לא תאכל, רבי אבאו מודה שזה מותר בהנאה. שאני דם, דהית קש למים. התורה עושה היקש בפסוק, כתובים בסמוך. דם למים, תכתיב לגבי דם לא תאכלנו, על הארץ תשפכנו כמים. מים מותר ליהנות מהם? מה המים מותרים בהנאה? אף דם מותר בהנאה. שואלת הגמרא כל מים מותר ליהנות? והמה אולי לומר שהדם הוא כמים המתנסחים על גבי המזבח בחג הסוכות, שהמים האלה אסורים בהנאה. אמר רבי אבאו, לא כתוב. אה, אה, מעט מים, אלא כתוב כמים, הכוונה לרוב המים, רוב המים שבעולם מותרים בהנאה. שואל אותם, מי אמר לך רוב מים? כתוב על הארץ תשפכנו כרוב מים? מי די רוב מים כתיב? כתוב, כתוב כמים, אולי הכוונה למים של ניסוך המים, שזה אסור בהנאה. אלא אמר רב האשים, זה שכתוב תשפכנו כמים, כתוב תשפכנו כמים הנשפכים. מי חולין אתה יכול לשפוך. אבל לעומת זאת, מים של ניסוך המים אתה צריך לנסך, לא כמים הניסחים. אז אתה לא משווה דם למים של ניסוך המים, אתה משווה דם למים רגילים ששל, של חולין שמותרים בהנאה. שואלת הגמרא, אתה, אתה אומר שמשווים דם למים הנשפכים, והמה אולי התורה עושה היקש בין דם לבין מים הנשפכים לפני עבודה זרה, שהם אסורים בהנאה. עונה הגמרא, התם, מים שנשפכים לפני עבודה זרה, נכון, הם אסורים בהנאה, אבל שם לא כתוב, לזה, לא כתוב בזה שם שפיכה, אלא שם גם כתוב לשם ניסוך. נמי ניסוך איקרי, דכתיב לגבי אה, ניסוך של עבודה זרה, ישתו יין נסיכם. אז אם כן, גם כששופכים מים לפני עבודה זרה, יש לזה שם של ניסוך. וכשהתורה כותבת על דם, תשפכנו כמים, שמקישים את זה למים הנשפכים, הכוונה מים של חולין, שמותרים בהנאה. אז כמו שמים של חולין מותרים בהנאה, ככה גם דם מותר בהנאה. שואלת הגמרא, רגע, אז מה אתה אומר שלפי דעתו של רבי אבהו, שסובר שכשכתוב לא תאכל דם, הכוונה שאפילו אסור ליהנות מדם, שזה צריך לה, לה, להביא פסוק אחר, להקיש בין דם לבין מים, להגיד שנכון בדרך כלל לא תאכל דם היה אמור להיות, זה שכתוב לא תאכל, שזה גם אסור בהנאה, אבל תאר לך לא, פה בדם זה שונה קצת. כי כתוב על הארץ תשפכנו כמים, יש הקש בין דם לבין מים, שפה זה כן יהיה מותר בהנאה. אז יוצא אם כן, שלפי חזקיה, דף כ"א עמוד ב', שסובר, שבכל מקרה, זה שכתוב לא תאכל דם, זה עדיין אומר רק איסור אכילה ומותר בהנאה. המשמע יש הקש בין דם לבין מים, על הארץ תשפכנו כמים. למה הלכת ההתקש, דם למים? עונה הגמרא בשביל סיבה אחרת. לכדי רבי חייא בר אבא. ואמר רבי חייא בר אבא, אמר בשם רבי יוחנן. אנחנו הרי יודעים שאוכל, כמו למשל פריק, כשהוא מחובר בעץ, וגם אם ייגע בו כל טומאה שבעולם, היא לא מטמאה אותו, כי מחובר לקרקע. גם כשתולשים אותו מהעץ, הוא לא נטמע. עד שישטפו אותו במשקה. ואז כששוטף אותו במשקה, הוא מוכשר לקבל טומאה. מכאן ולהבא, הוא זמין לקבלת טומאה. אז מה, איזה משקה מכשיר אותו לקבל טומאה? יש שבעה משקים, אחד מהם זה דם. דם זה עכשיו משקה. אבל דם של קורבנות, מחדש רבי יוחנן שהוא לא מכשיר לקבל טומאה. מניין הוא לומד את זה, מניין לדם קודשים שאינו מכשיר שנאמר, כתוב, לא תאכלנו את הדם. מה כן? על הארץ תשפכנו כמים. יש עיקש בין דם לבין מים. תשפוך את הדם כמו מים. זאת אומרת, מדברים פה על, שנש... על דם שנשפך. דם שנשפך על הארץ כמים, הוא מכשיר, והוא נחשב כמו מים, מכשיר לקבלת טומאה. אבל, דם של קודשים, אתה לא יכול לשפוך אותו על הארץ. למה? אתה צריך לקבל אותו בכלי שרת, בשביל לעשות זריקת הדם על גבי המזבח. לכן שאינו נשפך כמים, דם כזה לא נחשב משקה, והוא אינו מכשיר אוכל לקבל טומאה. קושייה נוספת על רבי אבאו, תחנה נוספת במסע המרתק בעקבות אותם דברים שאסורים באכילה, האם הם גם אסורים בהנאה או לא. והרי עבר מן החי. שחותכים רגל מבהמה חיה. יכול להיות בשביל טיפול אפילו שלטובת הבהמה, לא, זה לא חייב להיות דווקא התעללות. אבל בכל אופן, אותו עבר הוא אסור באכילה. דכתיב, לא תאכל הנפש עם הבשר. דהיינו, אל תאכל בשר של מי שעדיין יש לו נפש, של בהמה שהיא עדיין בחיים. עבר מן החי. כתוב לא תאכל. לפי חזקיה, זה רק איסור אכילה, כי לא כתוב לא יאכל. רק אם כתוב לא יאכל, זה הכוונה גם איסור הנאה. כאן כשכתוב לא תאכל, הכוונה רק איסור אכילה. אז, בסדר, איסור עבר מנה חי זה רק אה, איסור אכילה. אבל לפי דעתו של רבי אבהו, כשכתוב לא תאכל, הכוונה גם איסור הנאה. אז אם כן קשה, כי הרי ותניא, רבי נתן אומר, מנין שלא יושיט אדם כוס של יין לאדם נזיר שאסור לו לשתות יין, שלא יכשיל אותו. וכן, שאדם לא יושיט בשר של עבר מן החי לנוכרי, שהרי כל הנוכרים היום הם מבני נוח. וגם בני נוח אסור להם לאכול עבר שנחתך מבהימה שעדיין בחיים. למה? כתוב לגבי נוח, כתוב שם, אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו. זאת אומרת שכשיש בהימה שעדיין בחיים, אסור לאכול עבר ממנה, שעדיין בחיים, גם לבני נוח. מניין שאסור להושיט לא עבר מנחי לבני נוח, תלמוד לומר, ולפני עבר לא תיתן מכשול. רגע, אבל, בסדר, אסור לתת עבר מנחי לנוכרי, אבל לכלב נראה שמותר, כי אם בכלל אסור ליהנות מעבר מנחי, ודאי שאסור לתת את זה גם לא לנוכרי. אז מה אני מדייק, מפועל לכלבים שרי. סימן שעבר מנחי מותר בהנאה, נשאלת השאלה איך הוא מותר בהנאה, הרי כתוב, לא תאכל. לפי דעתו של רבי עבר, זה צריך להיות כולל גם איסור הנאה. את הגמרא, שאני אבר מן החי, אתה יודע למה הוא מותר בהנאה? יתקש לדם. יש הקש בין עבר מן החי לבין דם. ודם כבר ראינו שהוא מותר בהנאה. איפה אנחנו רואים הקש בין עבר מן החי לבין דם? דכתיב רק חזק. תתחזק מאוד, לא לאכול דם. לבלתי יכול אדם, כי אדם הוא הנפש. אז מדברים פה על דם. בהמשך הפסוק כתוב, ולא תאכל הנפש עם הבשר, שמזה אנחנו לומדים שאסור לאכול בשר של בהמה שעדיין יש בה נפש, עדיין חיה. כיוון שיש הקש בין אבר מן החי לבין דם, אז כמו שדם אנחנו אומרים שהוא מותר בהנאה, ככה גם אבר מן החי מותר בהנאה. שואלת הגמרא, רגע, זה לפי דעתו של רבי אבהו, שכשהתורה כותבת לא תאכל הנפש עם הבשר, איסור אבר מן החי, אז לא תאכל, זה אמור להיות כולל גם איסור הנאה לפי רבי יברו. אז איך בכל זאת זה מותר בהנאה? כי יש הקש בין אבר מן החי לבין דם. אבל לפי חזקיה, לא צריך להגיע להקש הזה. כי לפי דעתות יש כתוב לא תאכל הנפש עם הבשר, זה רק שאסור לאכול, אבל אינות מותר. אבל בכל זאת יש הקש בין אבר מן החי לדם. אז ולחזקיה, למה הילכתא יתקש אבר מן החי לדם? תרץ את הגמרא, אמר לך, חזקיה, ההקש בין דם לבין אבר מן החי, זה לא בא ללמד... איבר מן החי מדם, אלא זה בא ללמד דם מעבר מן החי. התורה, כשהיא כותבת את האיסור של אכילת דם, היא כותבת את זה אחרי איסור אכילת, אחרי דיני שחיטה. העולה בדעתנו לומר, שאיסור אכילת דם, זה דווקא דם כזה, של בהמה שנשחטה. אבל סתם להקיז דם מבהמה בחייה, ולאכול מהדם הזה, אולי אין איסור. בשביל זה כתוב, הקש, בין דם לבין אבר מן החי. מה אבר מן החי אסור? אסור לקחת אבר מבהמה כשהיא עדיין בחיים. אף דם להקיז מן הדם מן הבהמה כשהיא עדיין בחיים, מן החי אסור. ואיזה? מה זה דם מן החי שאסור? בקראת, זה דם הכזה שהנפש יוצא בו. כי הרי הדם הוא הנפש. כשאתה מוציא דם מהבהמה, בעצם מוציא קצת מהנפש. והדם הזה גם כן אסור אפילו שהיא עדיין בחיים. עכשיו הגמרא מקשה גם על חזקיה וגם על רבי אבהו, כי יש דבר ששניהם מסכימים, שכשכתוב לא יאכל, זה אומר לא רק שאסור לאכול, אלא גם שאסור ליהנות. ככה שניהם מסכימים. שואלת הגמרא והרי שור הנשכל, שור שהרג אדם, הדין הוא שהשור הזה יוצא לסקילה. כמה מדברים שבאמת בית דין פסקו שהשור הזה חייב זקילה. דרחמנה אמר לא יאכל את בשרו. אז לפי דעת רבי אבהו וחזקיה שניהם צריכים להסכים שהוא אסור גם בהנאה. וטניה עמדנו ברייתא. תורה כותבת שקול ייסקל השור. צריך לסקול אותו. אז משמע שנאמר שקול ייסקל השור, אתה מבין שלא שחטו את השור הזה, נכון? שחיטה כשרה. אז אם כן, הוא נבלה. אחרי שסקלו אותו. הוא אסור באכילה. איני יודע שהיא נבלה ונבלה אסורה באכילה, אז מה תלמוד לומר? לא יאכל את בשרו. בוודאי שאי אפשר לאכול בשר של שור שלא נשחט כדין, אלא נשכל. בשביל מה כתוב לא יאכל? מגיד לך הכתוב, שאם בא בעל השור ושחטו לאחר שנגמר דינו, בית דין הכריעו יח... שצריך לסכול את השור. הלך הבעלים, נתן את השור לשוחט, שחט כדת וכדין את השור הזה. מחדש את התורה שבכל זאת הוא יהיה אסור באכילה. למרות שהוא לא נסכל עדיין. לפני סקילה, רק הכריעו את דינו כבר לסקילה, הוא כבר נאסר באכילה. אני הייתי אומר שהוא גם אסור באכילה, כי כתוב לא יהיה אכיל. הברית אבל לא לומדת מלא יאכיל שהוא אסור בהנאה. בע... אני הייתי אומר שהוא גם אסור באכילה מלא יאכיל, אבל הבריתה לומדת את זה מלימוד אחר. אין לי אלא שהוא אסור באכילה, בהנאה מניין. מה בהנאה מניין? כתוב לא יאכל, זה אומר גם איסור הנאה, לא? לא, הביתה לא לומדת ככה. תלמוד לומר, הוא בעל השור נקי. מזה לומדים שהוא גם אסור בהנאה. מה עם אשמה? מי אמר לך שבעל השור נקי מלמד שזה גם אסור בהנאה? מבארת הגמרא, שמעון בן זומא אומר, נקי זה כאדם האדם שאומר לחברו, שהאדם יפסיד את כל הכסף, יצא פלוני נקי מנכסיו, ואין לו בהם הנאה של כלום. אז בעל השור נקי, הכוונה שאין לו הנאה גם מהשור הנסכן. אבל נשמע <אז> קשה הגמרא, תמה דכתב בעל השור נקי, רק מזה אנחנו לומדים שהשור הזה אסור בהנאה. דהי מלא יאכל, אפילו שזה כתוב לא יהיה אכל, עדיין רק איסור אכילה משמע, איסור הנאה לא משמע. אז כאשר גם על חזקיה וגם על רבי הבא, כי אם לא יאכל, שניהם מסכימים שכולל איסור הנאה. תרץ את הגמרא. לא קשה לא עליו ולא עליו. כי לעולם הם צודקים. כשכתוב לא יאכל, זה כולל איסור אכילה ואיסור הנאה משמע. ואנחנו גם בלי בעל השור נקי יודעים שהשור הנסכל אסור בהנאה. ובעל השור נקי לא מלמד על איסור הנאה, אלא להנאת אורו ודעתה. שאסור להפשיט את האור של השור הנסכל אחרי שנגמר דינו לסקילה. והצטריך, למה צריך? חידוש מיוחד שאסור ליהנות מהאור. שר קלטה החמינה לא יאכל את בשרו, כתיב, רק הבשר יש בו איסור אכילה ואיסור הנאה. בשרו אין, אורו לא, שהאור יהיה מותר כן בהנאה. כמה שמע לנו בעל השור נקי, שהאור אסור בהנאה. שואלת הגמרא, ולאנך תנאי דמפקלי להאי קרא, אותם תנאים שלומדים מהפסוק הזה, של בעל השור נקי, הם לומדים דרשה אחרת, לדרשה, לדרשה אחרינה. איזה דרשה הם לומדים? שור שהורג אדם, הורגים את השור, סוקלים את השור, אבל אם הוא, לא, לא סקלו אותו פעם אחת, פעמיים, שלוש פעמים, והוא נהיה שור שכבר סג, הרג כמה אנשים, הוא נקרא שור המועד. כשהוא הורג בן אדם אחד, שניים, הוא עדיין נקרא שור תם. הרגע שהוא הרג כבר כמה פעמים, הוא נהיה שור מועד. מה השור שהרג אדם, פעם שהוא נהיה מועד כבר, מה העונש יותר חמור אצלו? מועד יותר חמור מטעם. הרי אם שור טעם כבר הורגים אותו, אז איזה עונש יותר חמור אתה יכול לתת לשור מועד? שגם בעל השור, שלא השגיח על השור כמו שצריך, היו צריכים לה, להעמית אותו. אבל התורה נותנת לו אפשרות לתת כופר. ואת, בסופו של דבר לא ממיתים אותו בשום אופן, אלא הוא פשוט צריך לשלם על עצמו כופר נפש. ישלם על עצמו תשלום במקום המיטה שלו. במקום שיקחו אותו, הוא משלם כסף. אז אה, אה, בשור מועד נותן כופר. עכשיו, אם זה שור תם, הייתי אומר, אתה יודע, שור תם שעושה נזק, דהיינו שהוא למשל הרג שור, אז הוא לא הורגים את השור שהרג, אלא צריכים לשלם. כמה משלמים? אז אם זה פעם ראשונה, משלמים חצי נזק. הייתי אומר שגם ששור הרג אדם, אולי לא ייתנו כופר שלם, כי הוא תם, הוא לא מועד, אבל אולי ייתנו חצי כופר. בשביל זה אומרת התורה, הוא בעל השור נקי, שהוא לא צריך לתת אפילו לו לא חצי כופר. ויש אחר שלומד לדמי ולדות. אנחנו יודעים שאם השור נגח אישה מעוברת, והיא מתה וגם הוולדות, אז ה... הוא פטור על הוולדות. מאיפה לומדים את זה? שכתוב בעל השור נקי, פטור מדמי ולדות. אז אם כן, אם בעל השור נקי, לפי דעתם, כבר תפוס עד ללימוד הפסוק הזה. אבל אנחנו הרי אומרים שזה שכתוב לא יאכל את בשרו, אנחנו לומדים שאסור לאכול ואסור ליהנות מהבשר של שור הנסכל. מאיפה אנחנו יודעים שאסור ליהנות מהאור? זה שכתוב הוא בעל השור נקי. אבל אם אתם לומדים מבעל השור נקי חצי כופר או דמי ולדות, מאיפה תדעו שאסור ליהנות מהאור שלה, של השור? הנעת אורו מנעליהו. הנעי הגמרא, הם לומדים את זה מהמילה עט. נפקא לאור מעט בשרו, לא יאכל עט בשרו, המילה עט זה ריבוי. את הטפל לבשרו שזה האור. שואלת הגמרא, נו, ולמי שלומד את זה מבעל השור נקי, המילה עט מיותרת אצלו. ואידך, מה הוא יעשה מעט? אומרת הגמרא, לפי דעתו כשכתוב עט, זה לא מרבה, עט לא דריש. איפה מצאנו שיש אחד שדורש ריבוי מהמילה עט, ויש אחר שלא דורש ריבוי מהמילה עט? כנתניא. Okay, שמעון האמסוני, ואמרי לאש אומרים שזה לא היה שמעון, אלא נחמיה האמסוני, היה לו שיטת לימוד מיוחדת. היה דורש כל עת שבתורה, כל מקום שכתוב עת, כל עתים שבתורה. הוא היה אומר, כל פעם שכתוב עת, זה בא לרבות משהו. למשל, אנחנו כולנו מכירים, כבד עת אביך ועת אמך, זה בא לרבות את אחיך הגדול, האח המבוגר. אז הוא בא לרבות עת, בא לרבות משהו. איפה הוא נתקע עם הלימוד הזה? כיוון שהגיע לעת השם אלוקיך תירא, יראת שמיים. <laughs> אמר, את מי אני ארבה שצריך יראה ממנו כמו מהקדוש ברוך הוא? פירש. אין דבר כזה שיהיה בשר ודם, שיהיה מורה ממנו כמו מורה שמיים. אמרו לו תלמידיו רבי, אם את העת של את השם אלוקיך תיראה אתה לא דורש, זה לא אומר שעת לא בא לרבות. אז כל עתים שדרשת, שנים על גבי שנים מן הסתם, מה תהיה עליהם? הכל נופל. לא אמר להם, בסדר. כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, שדרשתי כל עתים שבתורה, ככה אני מקבל שכר על הפרישה. אני חוזר בי ממה שאמרתי, עת, שזה בא לרבות. אז אם כן, לפי דעתו של נחמיה או שמעון האמסוני, לא דורשים עת. עד שבא רבי עקיבא ודרש, עת השם אלוקיך תירא. הוא מרבה, הוא כן לומד עת רבות, והוא בא לרבות, עת השם לוקח עתירה, לרבות תלמידי חכמים, ללמד מורה רבך כמורה שמיים. אז אם כן, התנא שלא מרבה עת, לא יאכל עת בשרו, לא מרבה מהמילה עת, זה כמו שמעון או נחמיה המסוני. אנחנו עוברים לתחנה הבאה במסלול המרתק, כשכתוב איסור אכילה, אם זה כולל גם כן איסור הנאה. והרי איסור אכילת עורלה. התורה אומרת, כי אדם נוטע עץ, שלוש שנים יהיו לכם ערלים, לא יאכל. אסור לאכול את הפירות בשלוש שנים הראשונות, שאדם נטע את העץ. כתוב לא יאכל! אז כולם יודעים שזה כולל איסור הנאה, גם חזקיה וגם רבי עבאו. רחמנא אמר לו, ערלים לא יאכל, וטניה, מעניין? ערלים לא יאכל. מה זה בא ללמד? שאסור לאכול פירות של אורלה. אין לי אלא איסור אכילה. מניין שלא ייהנה ממנו. מה פוש מנעין? כתוב לא יאכל, זה כולל איסור הנאה, לא? לא. בא ללמד את זה במקום אחר. ש... איזה הנאה, למשל, שלא יצבע בו בקליפה ולא ידליק בו בשמן של אורלה את הנר? מאיפה אני יודע שגם זה אסור? תלמוד לומר, והרלתם אורלתו ערלים. כתוב שם שלוש פעמים לשון אורלה. כתוב שם ככה, וכי תבואו אל הארץ, אל ארץ ישראל, ונטעתם כל עץ מאכל. וערלתם, זה פעם ראשונה, עורלתו, פעם שנייה, את פריו, שלוש עונים יהיה לכם, ערלים, פעם שלישית לא יאכל. לומדים מזה, שלוש סוגים של הנאות, גם הנאה רגילה, מהפרי בעצמו, גם הנאה לא מהפרי בעצמו, אלא מהמראה, לא יצבע בו, שזה הנאה פחות, זה לא ממש מהפרי. וגם הנאה עוד פחות לא ידליק בו את הנר, שהוא לא נהנה מה... אפילו לא מהמראה, רק מהשריפה, מהאש. בכל זאת זה אסור. לרבות את כולם. מדייקת הגמרא, תמא דכתב רחמנא וארלתם עורלתו וגם כתוב ערלים. אז אתה לומד שזה גם אסור בהנאה. מה, לא מספיק שכתוב לא יאכל? עליו הכי, בלי שכתוב ערלתם עורלתו ערלים, היית אומר, הווה אמינא רק איסור אכילה ומשמע איסור הנאה לא משמע? הרי כתוב לא יאכל. עונה הגמרא, לעולם לא יאכל, כמו שאמר רבי אבהו וחזקיה, משמע בין איסור אכילה ובין איסור אנא. אז אתה שואל, אם כן, למה צריך לימוד מיוחד בעורלה, אחרי שכתוב לא יאכל, מה צריך עוד לימוד להגיד שהוא אסור בענא? שאני האטם בעורלה, דכתיב, שלוש שנים יהיו לכם ערלים. אז יצטריך, לכן צריך לריבוי מיוחד להגיד שזה אסור בענא. סגלת החמין, האויל וכתב לכם, אומר, שלכם יהיה. שמותר לכם ליהנות מהפירות של העורלה, כמשמע לן והרעלתם, עורלתו, הראלים. זה אומר שאסור ליהנות מעורלה. שואלת הגמרא, בסדר, אז למה באמת כתוב לכם? אנחנו הרי יודעים שזה אסור בהנאה. ואלא אשתא דקטיביה אנחקראי, למדנו שעורלה אסורה בהנאה, אז לכם למה לי? מה באמת דורשים מזה שכתוב לכם? יהיו לכם הראלים. וכדתניא. למה כתוב לכם בעורלה? לרבות את הנטוע לרבים. סתם נטו עץ באמצע הדרך, מי שרוצה מאלה שעוברים בדרך יכול לאכול מהפירות של העץ. רבי יהודה אומר, למה כתוב לכם להוציא את הנטוע לרבים שעץ שנטעו אותו לצורך הרבים אין בו איסור עורלה לפי דעתו. קיצור יש שתי דעות, האם עץ שלא נטעו אותו בשביל בן אדם מסוים אלא נטעו אותו לצורך הרבים, האם הוא מותר אה, משום עורלה או שהוא אסור משום עורלה? מה הייתה מדית הנקמה שאומר שיש איסור עורלה גם בעץ שנוטעו אותו לצורך הרבים? דכתיב לגבי עורלה ונטעתם כל עץ מאכל. מי זה שנוטע? בדרך כלל לא נוטעים עץ בשביל הרבים, אלא בן אדם נוטע לעצמו ליחיד מאשמה. כל אחד ואחד מכם יבוא לארץ נוטע לעצמו עצים. אבל אילן שנטוע לרבים לא מאשמה, שיהיה חייב בעורלה. שזה כתב רחמנה לכם, לרבות את הנטוע לרבים שגם הוא יש עליו חיוב עורלה. ורבי יהודה שהוא אומר הפוך, שמלכם לומדים שאין חיוב עורלה, אלא מותר לאכול את הפירות בשלוש שנים הראשונות של עץ נטוע לרבים. אז אם כן, איך הוא לומד את הפסוק? כי לפי דעתו הוא נטעתם, משמע בין לרבים, בין ליחיד. נטעתם לכולם. גם אם אתם נוטעים לעצמכם, גם אם אתם נוטעים לצורך הרבים, אילן באמצע הדרך. וזה שכתוב לכם, זה גם כן בין יחיד ובין ברבים משמע. תשמע, התורה צריכה להגיד פעמיים, ריבוי, שעל עץ שנוטעים גם לצורך הרבים, יש עליו דין של אורלה. יש כלל. אבי ריבוי אחר ריבוי. כשהתורה מרבה פעמיים, דבר אחד, כמו כאן, שמרבה פעמיים, שגם עץ שנטעו אותו לצורך הרבים חייב בעורלה, הכלל הוא, אין ריבוי אחר ריבוי, אלא למעט. לכן לפי דעתו של רבי יהודה, אילן שנטוע לרבים, אין עליו חיוב של אורלה. ועד כאן דף כ"ב.